לרוב אני אמליץ להורים לקלח את התינוק רק בבית, באמבטיה, בצורה נעימה, כי חשובה לי החוויה של התינוק וההורים במקלחת הראשונה. וגם כי לקלח תחת זרם הברז או בבית חולים בלחץ זה פחות נעים, ואני רוצה שהתינוק יאהב את המקלחת. וגם כי תינוק נולד עם שכבת ורניקס על הגוף שלו, שכבה לבנה שנועדה לשמור לו על חום הגוף ורגע לייצר איזשהו ויסות בין החלל הרחמי לחלל החיצוני שזה עתה הגיע אליו. יש שני מצבים אבל שאני כן אמליץ לקלח בבית החולים. אחד זה אם תינוק נולד עם מקוניום, בעצם צואה ראשונית שהוא עשה על עצמו ברחם, ואז אנחנו פחות רוצים שהוא יישאר עם צואה על הגוף שלו. ושתיים זה אם אחד ההורים נגעל להחזיק את התינוק ככה. לתינוק מאוד חשוב בימים הראשונים אור לאור, וזה יכול לקרות שפחות רוצים להחזיק ככה, אז זה מאוד חשוב לי שכן תחזיקו וכן תיגעו במגע אור לאור ישיר, ולכן עדיף לשטוף אם זה המצב. תמיד יש את ההתלבטות אם לשטוף עם סבון, אם לקלח עם סבון או עם שמן. אני אוהבת בחודש-חודשיים הראשונים כן להוסיף שמן אמבט. באופן כללי אני אוהבת להשתמש במוצרים עם חומרים טבעיים, ואורץ עושים עבודה מדהימה בעניין הזה. וכשהתינוק גדל כמו שלי, אז אני כבר משתמשת רק בסבון.